יום שני בצהריים, בדרך כלל שעת שיא הפעילות של הכנסת עם אינספור ועדות, ישיבות סיעה וחקיקה במליאה, אבל כבר חודשים ארוכים שאין ממשלה, הפעילות של חברי הכנסת כמעט משותקת, והמשכן נראה ככה. ביקשתי לקבוע את התאריך הקרוב ביותר האפשרי מבחינת החוק לקיום הבחירות לכנסת ה-21. חוק התפזרות הכנסת ה-21, תשע"ט 2019. התמונה הזאת שווה 322 ימים. מאז דצמבר 2018 חברי הכנסת שלנו היו עסוקים בלהיבחר שוב ושוב, ובעיקר בלחקות. גם היום הגעתי ראשון או בין הראשונים לכנסת ישראל. זה מקום של עבודה. ולצערי, המדינה בהפסקה כבר כמעט שנה. אולי שתקבלו מהמשכורת של חברי הכנסת, עומר בחיוך. חברי הכנסת מתלוצצים, רק שהבדיחה על חשבוננו. עלות השכר של חברי הכנסת והיועצים המלווים אותם בתקופת הפגרה שלא נגמרת, היא כבר יותר מ-100 מיליון שקלים. 3,700,000 שקלים מתוך זה שולמו לחברי כנסת שכיהנו פחות מחצי שנה בכנסת ה-21, בלי שהגישו אפילו הצעת חוק אחת, ואז לא נבחרו שוב. תראי, בואי, אני לא הייתי הרבה זמן, בסדר? הייתי קצת זמן. הרבה מהשכר שלי הלך על, אומרת את האמת, על כל הכניסה לתפקיד ועל ההתארגנות בדברים שהייתי צריכה להתארגן בהם. בסוף הכנסת הייתה די משותקת בחודשים האלה. נכון. חלק מהדעיה בעיניי. אפשר לא לעשות כלום. כן, אין לנו עוד חד משמעית. אפשר רק להגיע לדברים שהם חובה, ואפשר לבחור להגדיר ראש, ואני מציתי כל דקה. מה שראית, את חריגה בענוף מהבחינה הזאת? אני מתלבטת לענות לך על שאלה. צריך היה להגיד להם, אוקיי, אתם חודשיים לא עובדים, אז אי אפשר לקחת את כל המשכורת הזאת, אבל לא הוריד 25%. איזה כנס כלשהו, שיהיה להם מניע גם להתכנס. אבל לא רק שזה לא קרה, בינתיים חברי הכנסת זכו לתוספת למשכורת של כ-1,450 שקלים ברוטו, ובחודש ינואר הם יזכו להעלאה נוספת עוד 1,300 שקלים לתלוש. הסיבה לכך היא מנגנון קבוע וארכאי שלמקבלי ההחלטות אין אינטרס לתקן. ועדת הכלכלה כמובן ריקה. ברור לך. אפילו אורן. אפילו אורן, אנחנו נדליק את האור. חברת הכנסת יעל גרמן היא מהיחידים שפעלו בניסיון לשנות את זה. המשכורת שלנו, באופן יוצא דופן, היא צמודה לממוצע השכר במשק. את מעלה את שכר המינימום, הממוצע עולה. שכר חברי הכנסת עולה. זה אבסורד. אין מקום עבודה שבו האנשים קובעים לעצמם את המשכורות. בוודאי שזה לא יכול להיות בנבחרי ציבור. לפני 5 שנים סיעתה, אז יש עתיד, הובילה מהלך להפחתת שכר חברי הכנסת, בעקבותיו הוחלט שוועדה חיצונית תבחן את הנושא. אמרנו בוא נשווה לשכר הממוצע במשק בישראל, לעומת שכר ממוצע, נגיד, בפרלמנט הבריטי, בארצות הברית, בגרמניה וכו' וכו'. וראה זה פלא, ראינו ששכר בישראל הוא פי 3.7 מהשכר הממוצע במשק, גבוה מאוד. בעצם חברי הכנסת מרוויחים יחסית לשכר הממוצע במשק הגבוה ביותר בעולם המערבי. לאור הנתונים, מסקנות הוועדה היו חד משמעיות, צריך לשנות את השיטה. אלא שתפקידה היה רק להמליץ כיצד לפעול ל... ניחשתם נכון, חברי הכנסת. אני חושב שזה צריך להיות דין אחד לכולם. ולכן כשהביא את זה בזמנו של ראש הוועדה, אני התעמחתי בזה. ואז השופטים התנגדו. בסופו של דבר הם התנגדו, שרת המשפטים, לא יודע, בסוף זה נתקע. ואז הח"כים אמרו, אם ככה, גם אנחנו לא מוכנים. אמר דודי אמסלם, אנחנו רצינו לשנות את זה, השופטים לא הסכימו. מה זה פשוט לא קרה? כשאת מתחילה להרחיב את העירייה ולחבר דברים, גם אם הם קשורים וגם אם לא קשורים,
אז דבר אחד בטוח, הנושא הספציפי שעליו אני מדברת, שכר חברי הכנסת, לא יקודם. מאכזב מאוד, כי אני באמת לא באתי לשבת שם את יודעת, לאכול ביסקוויטים, לשתות מיץ, באתי באמת לעזור, למען המדינה. וראיתי שאין עם מי לדבר בעצם, הם עושים מה שהם רוצים. בעצם החתול שומר על החלב במקרה הזה. עלות השכר של חברי הכנסת, השרים, השופטים, וגם הסמנכלים והיועצים המשפטיים הוותיקים בשירות המדינה, עמדה ב-2018 על מיליארד ומאה מיליון שקלים. ב-2019, כששכרם עלה, אנחנו שילמנו על כך עוד כ-40 מיליון שקלים. וזה עדיין לא הכל, גם ראשי הרשויות המקומיות, סגניהם ורבני הערים, נהנים מאותה שיטה נדיבה. יש פה כל מיני וקטורים שנעים. אמרתי, מי שיפסיד מהחוק הזה יתנגד, יגיד מה פתאום. אני מתנגד, וייצר גם איזושהי אידיאולוגיה סביב ההתנגדות. בסופו של דבר הגיעו לפשרה. לפני כ-4 שנים חברי הכנסת קיבלו את האפשרות לוותר על העלאה בשכרם בהתנדבות. אז ההיענות הייתה רחבה, יותר מרבע מהם הצטרפו ליוזמה. אבל ב-2017 צנח שיעור המבטרים 6 חברי כנסת בלבד. ב-2018 נמשכה ההידרדרות, רק 4 חברי כנסת ויתרו על התוספת לשכרם. ב-2019, שנת בחירות, פתאום זינק המספר ל-17 חברי כנסת. אף שרוב נבחרי הציבור לא תמכו במהלך, לא הצלחנו למצוא אף חבר כנסת מכהן שיסביר לנו למה לעיני המצלמה. איפה כולם? 100 חברי כנסת בערך, הם לא מהמתנגדים, הם לא ויתרו על השכר שלהם כשהייתה אפשרות. עמית יקירתי, התשובה תמונה בגוף השאלה. הם מפחדים. אז פנינו לחבר הכנסת בדימוס אורן חזן, שלא מתנצל על הסכומים שהסתכר. יהיה נכון שפעם אחת גורמי המקצוע ינתקו את הרגש ויבנו לא רק מנגנון שיעלה כל שנה, אלא מסגרת נכונה כלכלית לחברי כנסת, שתהיה משתלמת לא לכיס, אלא תהיה משתלמת לנו האזרחים, שנקבל חברי כנסת שבאמת עובדים בשבילנו ולא עובדים עלינו. בשנה שעברה נעשה עוד ניסיון לשנות את השיטה. הודעה לפרוטוקול, שכר חברי הכנסת יצא מידיה של הכנסת. זו החלטה שקיבלתי שאני הולך להעביר אותה פה בוועדת הכנסת. אבל אז הוחלט ללכת לבחירות, וכמו הכל כמעט, גם היוזמה הזאת נותרה תקועה. העלאות השכר לחברי הכנסת כאמור, דווקא לא.